תלמון, דרב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. היום ככה בערב, בעזרת השם, אני רוצה לדבר על נושא שאני כל פעם אומר בשיעורים שלי, כמו שהמתוק הזה שנכנס אמר כאן, שהוא פעם ראשונה צופה בי, לא ביוטיוב, אלא באמת בחי. ומי שעוקב אחרי השיעורים שלי, אז אני, תמיד יש לי הקדמה בשיעור של בין דקה, שתיים, אפילו לחמש דקות. לפעמים אני גם מקדים על השיעור, אפילו 10 דקות, רבע שעה, נותן הקדמה, אם יש לי שיעור. ככל שהוא יותר חשוב, ככה אני גם יודע שהיצר הרע הוא יותר גדול, והפגיעות יכולות להיות יותר גדולות. אז אני מאוד מקדים כדי כמה שפחות לפגוע ולמזער נזקים, כי המטרה של השיעורים שלי היא לפגוע בול. לפעמים יש אנשים שנפגעים, שואלים אותי, למה הרב מתכוון שהוא אומר, אם פגעתי, אני מקווה שפגעתי בול. אני, חס ושלום, אני לא מתכוון לפגוע באף אחד בשיעורים שלי. שאני אומר, אם מישהו נפגע ממה שאמרתי, מקווה שהוא נפגע בול, פגעתי בול, הכוונה שהמטרה של השיעור שלי לא הייתה לפגוע, אלא לגרום לנו קצת להזדעזע, לשנות את דרכנו הרעות, את דרכנו הלא טובות. אז כשאתה בא לשנות מישהו, ייתכן שהוא ייפגע בדרך. כי אנשים אוהבים ללכת על המסלול שלהם, בדרך שלהם, אל תשנה אותי, אל תזיז אותי. כשאדם בא לשיעור תורה שהמטרה שלו, תשאיר אותי כמו שאני, באתי לכבד אותך, באתי לשמוע, באתי, קראו לי לבוא, באתי, כיבדתי. אז יש אנשים שאם באו מהכיוון הזה, ייתכן שמה שאמרתם בשיעור, אמרת משהו שהם ייפגעו ממנו. עכשיו, כשאני אומר משהו, במיוחד בתוכן ובנושא שאני מדבר, יכול להיות שמישהו נפגע מזה. כי יכול להיות שמישהו אתמול שלשום עשה, הפוך עם מה שלימדתי והתורה צוותה אותנו. אז ייתכן והוא נפגע. אז אני אומר, מי שנפגע, אני מקווה שהוא נפגע בו לא כדי לפגוע, אלא כדי באמת לצאת מנקודת הנחה שזה נגע בו, זה שינה אותו. הוא הבין שהוא עשה לא נכון, ולא חס שלום ממקום של חס ושלום לפגוע במישהו. אז גם בשיעור הזה, באמת שאין לי שום כוונה, ולא בכדי אני תמיד נותן הקדמות או מקדים או נותן פתיח בין על נושא השיעור או בין בכללי על משהו שהוא בכללי כמו היום, ששוב אני אומר, זה נושא שאני מרבה לדבר עליו בבתי אבלים, בבתי אלמין, בשיעורים מיוחדים. יש פה כאלה שמכירים אותי המון שנים שקוראים לי לבוא לבתי אבלים, ואני דורש את הנושא הזה תמיד בבתי אבלים. זה נושא מבוקש, מדובר, חשוב ערך, אולי הכי יקר ערך בינינו, בין בני האדם, זה כיבוד ההורים, כיבוד אב ואם בעולם. אז גם היום, כהרגלי, פעם בכמה זמן, שבוע, שבועיים, אני מדבר על נושא הזה. היום, שוב, כמו תמיד, ממקום אחר, בצורה שונה, מהיבט שונה, אבל כמובן על נושא יקר ערך, שהוא כיבוד ההורים שלנו, כיבוד אב ואם, שהוא ערך עליון בתורה. קהל קדוש, תל מונד. כותב הילקוט יוסף בפרק ב' כיבוד אב ואם במעשה ובמחשבה, כותב, מצוות כיבוד אב ואם שייכת במעשה, דיבור ובמחשבה. ובמעשה כיצד? הלוואי שכל ילד היה לומד את זה בבית ספר, ולא משנה באיזה בית ספר הוא לומד. הלוואי שהיו מלמדים את הילדים שלנו את מה שהיום נלמד פה ביחד, בין הצעירים, בין המבוגרים. איך עושים כיבוד הורים במעשה? ככה אומר הילקוט יוסף, מביא השולחן ערוך. להאכילו, להשקותו, לכסותו ולהלבישו, ולהכניסו ולהוציאו. כיבוד הורים להלכה, מי שרוצה לקיים את המצווה כהלכתה, מי שרוצה אחרי 120 לצאת מכאן עם ראש מורם ולא מבויש, עם אחד שאומר ויעמוד בדין מול השם יתברך ו יעמוד בגאווה, יגיד, אבא, אתה ציווית, אתה ביקשת, אני קיימתי. בן היה קשה לי, בן היה יכול לי, לא יכול לי. אבא, אני עשיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני רוצה שתכבד אותם? בשלושה דברים, במעשה שלך, בדיבור שלך ובמחשבה שלך. איך עושים במעשה? המעשה הוא להאכיל את אבא שלך. להשקות את אבא שלך, לחסות את אבא שלך, להלביש את אבא שלך, להכניס אותו ולהוציא אותו.
אז היום אנחנו נדון אולי הרוב בזה, אולי גם לא רק בזה. אומרת התורה, עיין בתורת כהנים, פרשת קדושים, וכן אמרו בגמרא קידושין, תנו רבנן, איזהו כיבוד, איך מכבדים את ההורים, שמאכילו משקה מלביש ומחסה מכניס ומוציא. וכן מובא בתוספתא, פרק א' דקידושין הלכה ח', ובירושלמי פרק א' הלכה א', והובא ברמב״ם, ובשולחן ערוך סימן רשמם, ובתוספתא, פרק קוף מם א' דקידושין, אמרו, ומרחיץ פניו וידיו ורגליו אפילו. מה זה כיבוד הורים? לצערי היום מה שרואים בחוץ זה הפך הגמור ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. לצערי אנחנו חיים בהפך הגמור ביותר ממה שהקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו. מה השם ביקש מאיתנו? כן, שתתייחס לאבא שלך כמו לבן שלך. שואלים רבותינו הקדושים והמקובלים, איך אתה יכול להגיע לרמה של לדעת איך אני אמור לאהוב את אבא שלי? אומרים רבותינו, כשם שאתה יודע להגיע לרמת האהבה לבן שלך. תשאל פה כל אבא שיש לו ילדים. הוא מוכן לקלח אותו בכל שעה, הוא מוכן לעבוד למעניו כמה שעות ביום ואפילו 25 מתוך 24. הוא מוכן לעשות למענו הכל, לחיות, להזיע, להקיס דם, להוציא עבר למענו. אפילו לא רק לחיות, אלא למות למענו. ככה מוכן כל אבא למען בנו. אומרת הגמרא, וידוע שכל התורה היא מידה כנגד מידה. ואם היית מוכן, אם היו מוכנים בשבילך, איך אתה לא מוכן בשביל מי שהיה מוכן למענך? מצווה אותנו התורה דבר פשוט. ההורים האלה היו שם בשבילך. הם אלה שהכילו אותך, דאגו לך, עשו למענך, עשו הכל בשבילך, חיו ומוכנים למות למענך. אתה אמור להבין דבר אחד, איך אני אמור לכבד אותם? בדיוק כמו שהם כיבדו אותך. זאת אומרת, מה שהם היו מוכנים לעשות למענך, אל תשכח שאתה מצווה לעשות למענם. כשאתה רוצה לבחון את עצמך בחינה, האם אני טוב בכיבוד הורים, שאל את עצמך, האם אני אוהב אותם כמו שאני אוהב את הילדים שלי? אם אתה אבא טוב, אשריך. האבא טוב זה דבר מדהים. אבל כדי להשוות עצמך לבן טוב, תשאל את עצמך אם אני מוכן לעשות למען ההורים כמו שאני מוכן לעשות למען הילדים שלי. כי כבר דנו בזה שאבא אמיתי מוכן לעשות הכל למען הילדים שלו. ואם יש לך אבא כזה שעשה הכל למענך, מצווה עליך, אתה מצווה, הקדוש ברוך הוא ציווה עליך, לעשות ככה למען הוריך, ולהחזיר להם מידה כנגד מידה. ממשיכה התורה ואומרת, וכתב המאירי, בקידושין, חייב לכבדם בכל מיני כבוד. וכך כבר מובא מעשה של רבי טרפון, שהניח ידיו תחת כפות רגלי אמו, והלכה על גבן עד שהגיע למיטתה. קהל קדוש, לצערי היום בחוץ לא מלמדים את הילדים שאבא ואמא לפני כולם בחיים. לצערי היום בחוץ הכיבוד הורים נהיה זניח, נהיה דבר פעוט, לא בעל ערך. לא משוחחים עם נערים ונערות, ילדים וילדות בבתי ספר, ואני כואב על זה ואני מצער על זה, ואני ממש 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 בוכה על זה, כי אני זכיתי להשתדל לפחות לנסות לכבד את הוריי במקסימום האפשרי, ואני תמיד אומר שיש לי עוד הרבה לשפר, ושאני אומר את זה ליד קרובה הם צוחקים עליי. אומרים לי, מה, יש עוד? אני אומר, יש עוד הרבה. כשאני רואה את ילדיי, וברוך השם איך מכבדים אותי, אז אנשים אומרים, זה לא נורמלי, ואני אומר להם, זה נורמלי. ילד שלא מכבד זה לא נורמלי. ילד שלא קם, עושה כבוד ומנשק את אביו ואת אמו, זה לא נורמלי. כי כשרואים את הילדים שלי, אז אומרים שהם, זה פרימיטיבי. אני כועס שאני שומע את זה, אני כואב שאני שומע את זה, ומצד שני, אני גם שמח שאני שומע את זה. כי ברוך השם ככה צריך להיות, ילד צריך לקום בפני אביו, לכבד אותו ולנשק אותו, ולעשות למענו, ולעזור לו, ולא לעשות אוף שמבקשים ממנו.
אלא באהבה שלמה לעשות למען ההורים שלו, כמו שאני עשיתי, ועדיין עושה, ומתכנן לעשות למענו. יש שאלה ששואלים רבותינו. האם הורה מטפל בילד שלו רק כשהילד שלו חולה, כן או לא? שאלה. לא. לא? אני שואל שאלת רבותינו, זה בסדר, אתם יכולים לענות מה שאתם מבינים. האם אבא מטפל בילדים שלו רק כשקשה להם, אין להם או שהם חולים, כן או לא? לא? אוקיי. האם אבא מטפל בילדים שלו תמיד גם שהם בריאים? דואג להם גם שהם בריאים? אומרת הגמרא, תראה מה זה חוסר צדק שיש בעולם שלא מלמדים את הילדים שלנו. לצערי היום, ילדים במקרה הטוב, גדי, אני אומר שוב, במקרה הטוב, דואגים להורים כשהם חולים, פצועים, לא יכולים ללכת, לא יכולים לעשות כלום. אז במקרה הטוב הם דואגים להם. במקרה הטוב. אני לא רוצה לספר לכם על מקרים שגם בזה כבר לא דואגים להם. גם בזה כבר מתווכחים מי ישמור מחר עליהם. ושוב אני אומר, במקרה הטוב, בילדים דואגים להורים במצבים קשים. אבל תראה מה מבקשת מאיתנו התורה מכל אחד ואחד מאיתנו. שבכל רגע ורגע שנתון ויש לך אפשרות, ואתה יכול, תהיה דואג לאביך ואמך כשם שהם דאגו לך. ולא רק ברגעים קשים שלך. לא רק ברגעים של קופת חולים ובית חולים. אלא ההורים שלך תמיד היו שם בשבילך. בשמחות שלך, בימים הטובים שלך, בימים הבריאים שלך. היו שם בשבילך. היו שם למענך. והיום בא לי בחור ואומר לי, תשמע, אבא שלי בריא, מה, בריא. אז לא הבנתי, אתה מחכה שהוא יהיה חולה כדי לבקר אותו? אתה מחכה שהוא יגיע לבית חולים כדי לבקר אותו? אתה מחכה שהוא יגיע למצב שהוא יבכה כדי למחוק לו את הדמעות? אתה מחכה למצב שהוא יבקש עזרה כדי לעזור לו? אתה מחכה למצב שהוא יצטרך להגיד לך, אני צריך הלוואה כדי לצאת ולתת לו? ילד צריך להיות למען אבא שלו תמיד, לא רק ברגעים הקשים, אלא גם ברגעים הטובים, שלך, שלו. זה כיבוד הורים. זה מה שאומר מרן השולחן ערוך, מרן הבית יוסף אומר, להאכילו ולהשקוטו. גדי, לא רק שהוא זקן להביא לו ספגטי ולנגב לו מהחולצה והסינר, גם שהוא צעיר להתקשר להזמין אותו בו למסעדה, אבא. אבא, בוא נצא לאכול. אמא, אשתי הכינה אוכל טעים, אני רוצה שתבואי לטעום. יש אמאות שאומרות לי, אף פעם לא הזמינו אותי אליהם הביתה. אף פעם הקלה שלי לא הזמינה אותי לטעום את המאכלים הטעימים שהיא הכינה. אף פעם הבן שלי לא קרא לי לבוא. אני אומר, כמה אנחנו חסרי בושה וכבוד שההורים שלנו הוציאו אותנו לבתי מלון. כן, אני לא מדבר על כלל הילדים בעולם. אני יודע שיש הורים שהחסירו מילדים. אני יודע שיש הורים שלא יכלו לתת לילדים. אני יודע שיש הורים שהיה להם ולא רצו לתת לילדיהם. אני יודע שיש היום סיפורים מאוד עזועים. אני מודע לזה. אני שומע את רכשי הציבור והלך רוח שיש בחוץ, ואני יודע שגם ההורים היום התחרפנו לגמרי והם כבר לא מתפקדים כהורים. אבל אני מסתכל עכשיו על רוב כלל ההורים. כלל ההורים, רוב ההורים, יש כלל ויש יוצא מן הכלל. כלל ההורים, גדי, לא משנה איפה הוא יהיה, מה הוא יעשה, הילדים שלו לפני הכל. הוא יעשה הכל למען ילדיו. הוא יעשה הכל למען להשלים להם את החיסרון שלהם. בין הוא יהיה קרוב, יהיה רחוק, ייסע למסעות ארוכות להביא פרנסה מרחוק, במדינות מאוד זרות ורחוקות, הוא תמיד ישאיר את החלקה שמגיעה להם. הוא ישלח להם את המשלוח שצריך להם. כי זה לב של אבא, זה לב של אמא, לדאוג לילדיה, לדאוג לצרכים של בניה ובנותיה. אז רוב ההורים, כלל ההורים, תמיד היו שם. בא לי חוצפן אחד ואומר לי, איך נראה לך הגיוני שאני צריך לכבד את אבא שלי? אם אני קיבלתי 40 אלף לחתונה והצד של הכלה הביא 80 אלף. ואני אומר לו, בזוי שכמוך, מתונף שכמוך. יהיה חסר לב, חסר רגש, חסר יהדות, חסר מוסר, ערכים. איך אתה לא מתבייש? בוא תגיד לי בכנות, לאבא שלך אין או יש? הוא יכל להשיג, הוא אומר לי. ותגיד לי, גדי, זה לא דור חצוף? זה לא חוצפה יסגה?
זה לא לעמוד כאן ולזעוק ולצעוק, למרות שיש כאלה שלוקחים את זה קשה, או כמו שאמרתי בפתיח, נפגעים. על זה אני מדבר. אם נפגעת, אני מקווה שנפגעת בול. אתה אמור להיפגע בשיעור הזה. כי אם אתה כזה ואתה נפגע כי אתה כזה, אז אולי תיפגע ומהפגיעה תשתנה, כי תמיד פגיעה משנה. לכן אני מכוון תמיד, אם נפגעתם, אני מקווה שנפגעתם בול. כי פגיעה בול זה פגיעה במטרה. ואם פגענו במטרה, אולי המטרה היום תושג סוף סוף בחיים שלך. כי לי יש מטרה אחת היום, שנכבד את הזוג הזה גם שהם חיים, גם שהם בריאים, גם שהם הולכים וטוב להם בחיים, גם שיש לנו וטוב לנו. לא רק שעכשיו אין ברירה ואנחנו צריכים להיות שם במקרה הטוב לדאוג להם. לא, רבותיי. רוב ההורים הם הורים טובים. הם הורים שמשתדלים לעשות טוב בחיים. הם הורים שאולי נכשלו בדרך, לא ידעו להיות אבא ואמא, את זה לא לומדים היום. את זה פעם לימדו בבתים, להיות אמא, להיות אבא, להיות בעל, להיות אישה. היום איזה אבא ואמא מלמדים את הילדים להיות הורים או בעל ואישה. היום מלמדים אותם להיות רקדנית בטיק טוק, להיות זמרת באינסטגרם, להיות אושיית יוטיוב או אושיית קושיית או איזה שם ירחם. היום לא מקדישים זמן לילדים במוסר. היום לא מקדישים לילדים זמן בלימוד דרך ארץ, ערכים, יהדות. יהדות זה מוקצה. היום אם תלמד בבית ספר אנשים יהדות, יעיפו אותך. אבל אם תבוא בשם איזה מאמר סיני, קדוש עתיק, יקשיבו לך. אז לפעמים אני אומר, חבל שאני במקרה הזה לא יכול לבוא בתור סיני. ללמד אותם מה שכתוב בתורה, היו מקבלים. כי כשאתה בא בלבוש היהודי חרדי הזה, אז אתה מוקצה, אתה מקצין. רק אני שואל אותם, איפה הקצנה פה? איפה הקצנה שהתורה רוצה ללמד אותי בתור בן לאבא שלי? שמה שהוא עשה למען אני חייב להחזיר לו, גם אם אני לא יכול. אני חייב להשתדל ממה שאני כן יכול. ואם אתה לא יכול, זמן יש לך? תקדיש להם, שב איתם, חבד אותם. לא צריך לחכות שהם על ערס דווי במיטה ואז אתה מצלם. אני לא עוזב את ידו של אבא. אשריך. אבל התורה מבקשת שתחזיק ביד של אבא גם שאבא יכול לרוץ וללכת. גם שאבא עדיין חזק. כי אין שמחה גדולה להורים יותר מהילדים אשר משמשים להם עוד בתקופה טובה שבחיים. יש להם תקופה טובה. אתה ברוך השם טס. פעם חשבת, אבא שלי לא ראה עולם כמוני. אני בתור נער, בחור שגודל לעולם הזה, עולם של יותר טיסות, יותר בילויים, יותר הנאות, פחות עבודה כמו שהורינו עבדו 25 מתוך 24 שעות כדי לזון ולקלקל אותנו. הם דאגו לנו, הם היו שם בשבילנו. אז הם כל כך מיושנים כנראה, פרימיטיביים כנראה, וטוב שכך, תאמינו לי. הם כל כך אנטיקות, כל כך סבא לסבתא לה, שלא הספיקו לראות הרבה בחיים. הם עדיין בריאים? כן. אתה ראית? כן. אתה יכול להרשות לעצמך? כן. תרשה גם להם. אבא, מה נשמע? כן. יש טיסה עכשיו משהו לחוץ לארץ, אבא בן פורת יוסף, מחיר, סעת הנה. לא, לא בשבילי, אבא, סעת הנה. למה? כמה לקחת אותנו לטיולים? אולי ראינו חול פעם אחת או לא ראינו, כמה פעמים בארץ, בכל הזדמנות לקחת אותנו. אבא, לקחת אותנו. אבא, היה לך, לא היה לך. אתה הוצאת אותנו. אני רוצה גם אני קצת להוציא אותך. סע, תהנה. אבא, צא. מה בא לך? אמא, עם מי בא לך? תהני, צי, עליי. למה? הם הוציאו אותך. הם דאגו לך. הם מחיו אותך. הם הוציאו אותך לאוויר, לראות עולם שיש הרבה אנשים שלא הספיקו או לא יכלו לראות לילדים שלהם בעולם הזה. זה אומרת התורה הקדושה. לא צריך להגיע למצב של זקנה וחולי ובמלבן בפרדס חנה כדי לתת לאבא ואמא סוף סוף לאכול כי אין מי שימזוג להם. זה דבר גדול. במקרה הטוב, כן, במקרה הטוב זה דבר ענק, אהוב שלי. זה דבר מקודש. במקרה הטוב אשריך שבהם הקשים של אבא ואמא, אל תשליחני לעת זקנה ככלות כוחי, אל תעזבני, אתה לא עוזב אותם, אשריך. אבל התורה דורשת מאיתנו לכבד אותם ולתת להם ולעשות למענם בדיבור, במעשה ובמחשבה. איך במעשה? תדאג שאבא שלך תמיד יהיה שבע. תדאג שאבא שלך תמיד יוכל. אני לעולם, לעולם, לעולם לא מדבר, או משתדל לפחות לא מדבר בשבח מעשיי. אף פעם,
אני ברוך השם שיש מספיק מי שמכיר אותי ויכול לעשות את זה טוב מאוד בשבילי, או אם ככה הוא חושב. ברוך השם, אני יכול להגיד לכם משהו בשבח, אולי שני דברים שאני כן מדי פעם משתבח בהם, או משבח את עצמי בהם, ואני מצטער שאני עושה, זה לא מתוך השלום גאווה, אלא מתוך קצת ללמד דברים, מתוך ניסיון ודוגמה אישית. אני רוצה להגיד לכם, והנה אבא שלי ידי, אבא שלי היה המורה של הילדים של גדי, מנהל בית ספר במבואות ים מכמורת, שהוא גם מנהל, גם מורה וגם מחנך לתפארת עם ישראל. ואני רוצה להגיד לכם ששנים על גבי שנים, הייתי מצלצל לאבא שלי, כי הוא לא היה אוכל בחדר אוכל במבואות ים. הוא לא היה אוכל. הייתי מצלצל אליו ואומר לו, אבא, אני מביא לך בגט שווארמה, אבא, אני מביא לך סטייק זה, אבא, הכנתי, אני מביא לך, אבא, יסתי על האש, תבוא. ואני רוצה להגיד לכם שכל פעם ופעם ששימחתי אותו בשולחני, מכספי שעבדתי, תמיד אמרתי לו, אבא, זה מי שלך. אני רק נפנפתי לך. ואבא, כל מה שאני היום זה בזכותך. ובאמת, ככה קודם כל זה נכון. זו האמת, המציאות. ואני רוצה להגיד לכם שזה שם אותי במקום שנמצא בו היום. כי כשאני קורא את התורה, גדי, אני לומד שמי שנוהג באוריו בכבוד רם וניסה, עד כדי שמשקה ומאכיל, מכסה ומלביש, מכניס ומוציא, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו לדרגות גבוהות בין בגשמיות, בין ברוחניות, ולא שוכח בין זה אשר כיבד הוריו שהם שותפיו. ששלושה שותפים לאדם, לי יש שלושה שותפים שהביאו אותי לכאן, זה אבא שלי, אמא שלי והקדוש ברוך הוא. קהל קדוש, תל מונד, אחרי הדברי תורה שלנו כאן, אני רוצה שניקח את השיעור הזה רחוק מאוד מכאן. כאילו מאוד רחוק איתנו. לא חצי שעה, שעה נזכר בדברי התורה ואחר כך נתקרר. אלא ההפך, נלך הביתה ויותר נתחמם. בזה שנלמד מה זה כיבוד הורים. נלמד מה זה להיות ילדים טובים למי שדאג לנו ועשה למעננו בחיים. אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם, באמת, גם המבוגרים שכאן, אף פעם לא מאוחר. כל עוד יש לכם הורים שחיים עדיין, שיהיו בריאים, תעשו למענם, תדאגו להם, תכבדו אותם. תאמינו לי, לצערי אנחנו נזכרים בהם שהם כבר לא נמצאים כאן. אנחנו רוצים פתאום לזנק על כל המצוות שלמדנו כאן, שהם כבר קבורים עמוק עמוק באדמה שכאן. אני באמת אומר לכם מהלב שלי, בתור אבא לילדים, בתור בן להורים, בתור אחד שלעולם לא חשבתי שאני אעשה קעקוע בחיי, זה הדבר שאבא שלי אמר לי, שלושה דברים יהרג בל יעבור. כן, אצלו זה קעקועים, סמים, וכן, לקלל או להתחצף לאנשים בוגרים, אם היה שומע דבר כזה, השפתיים שלי היו כמו של אנשים אחרי שהם עושות הזרקה. בן פורת יוסף היה מנפח לי את השפתיים, ובצדק, אתה לא מקלל. אתה לא מדבר, אתה לא מנבל את הפה שלך. זה דברים מבית. ואני ככה רוצה להגיד לכם, אחד משלושה דברים שהיה אצלו זה לא תעשה קעקוע. ואני שגרתי בארצות הברית תקופה מסוימת, קעקוע אחד העזתי לעשות ועשיתי, וכמובן שאני מצטער על עצם הקעקוע שעשיתי. הייתי חילוני בן 22, אבל אני לא מצטער על מה שכתבתי בתוכן של הקעקוע, וזה על כל יד שמאל שלי, כל יד שמאל שלי, מתחילתה ועד סופה, יש לי קעקוע עם הפסוק, כבד את אביך ואת אמך. שאני חושב שזה דבר שצריך לקעקע אותו לא על היד, אלא בתוך הלב שלנו. אני חושב שזה צריך להיות מקועקע בלב של כל ילד כאן, של כל אדם כאן, של כל בן להורים כאן. הכבוד לאבא ואמא זה לא כבוד של להגיד שלום. הכבוד הוא מילה כבדה, כשמה שורש המילה כבוד, שורשה כבד. כבד זה דבר קשה, כבד, יש לו משקל. להורים יש משקל עצום בחיים. שנקעקע את הפסוק הזה תמיד בליבנו. שיהיה תמיד נצור בתוכנו. וכיבוד הורים, כמו שאמרתי, זה להאכיל אותם, זה לדאוג להם לאיזה מסעדה טובה, זה לעשות על האש ולהזמין אותם, זה
לדאוג שאם הם אוכלים, וקצת אולי מצומצם להם, אז ללכת לעשות להם קניות ולהביא להם לבית. ואם הם רושמים אצל החנווני או באיזה מקולת, ואתה יודע שהם קצת בלחץ, אז לך תסגור להם את החובות. ובזה בעצם ששילמת על מאכלם, או האכלת אותם, או בישלת להם, או הזמנת אותם לאיזה מקום, בזה עוד בחייהם, בטוב ימיהם, אתה זכית להאכיל ולהשקות אותם. יש מפרשים שאומרים, האם זו מצווה להשקות אבא ביין? יש שאלה בפוסקים. האם יש מצווה לעשות לאבא, להביא לאבא בקבוק משובח של שחר? האם יש מצווה? האם יש עניין? מה אומר צדיק שלי? יפה מאוד, יפה מאוד. מי אמר? יין ישמח לבב אנוש. כן, אומרים רבותינו, אם בידוע שהשחר לא עושה לאבא רע, זאת אומרת, הוא לא גורם לו להיות מפלצת בגלל השכרות שלו, לא גורם לו לדבר שטויות ונבלו את הפה, אם דווקא השחר משמח אותו, הוא נהיה יותר פרחן ויותר חמוד ויותר לבבי, יש כאלה כמו אבא שלי. אבא שלי, שיהיה בריא, הוא אדם מאוד מאוד סגור, הוא אדם מאוד מפנים, הוא אדם מאוד בפנים. אבל מה שצריך ממנו הוא תמיד שם בשבילך. אתמול דנו על, יש הבדל בין אדם קשה לאדם רשע. אדם קשה זה אדם שהוא אדם קשה. אדם רשע זה אדם רש או רשע שעושה רע לאחרים. קשה הוא לא עושה רע לאחרים, הוא פשוט קשה. קשה, הוא אדם כזה קשה. הוא אדם קשה, אבל הוא לא רע. הוא אופי שלו קשה. אבא שלי באופי שלו הוא קצת קשה. התלמידים שלו בבית ספר אומרים בהתחלה, שאולוב זה קשה. אבל אחר כך מתאהבים בו, למה? כי הוא מהקשה הזה מוציא ביניהם חברות, אהבה, ידידות, אחווה, מקצוע, תוצאות, ומפנק, אוהב, איש כזה. במעשה הוא יהיה, בדיבור. הוא לא יגיד לך אולי איזה שבח, הוא כזה לא מילים של חיים שלי, אוהב אותך, אבא שלי לא כזה. אבל אבא שלי במעשה ייתן לך להבין, אתה הכי יקר לי. אתה, אני אוהב אותך, הוא איש כזה. ואני ככה, אתמול דנתי עם מישהו על העניין הזה, על אנשים קשים, שהשחר הוא דווקא זה שפותח להם את הקושי. הוא לא, אם הוא היה רע, אז הוא היה שוטה, הוא היה עושה שטויות. בגלל שהוא לא רע, ואין באבא שלי, בן פרוצף, אין בו טיפת רע, כן? בהורים שלי אין אפילו גרם של רע. אז שאבא שלי שוטה, אז מה שקורה לו, הוא נהיה יותר מתוק. אני אם אתה צריך הלוואה של 100,000 שקל, אז קל יותר להוציא ממנו, השתבר שמולד. והוא נפתח, יין ישמח לבב אנוש. ושואלים הפוסקים, כן, אהוב שלי. כמו שחר לעובד. אני לא שומע? נכון, אמת, נכון. למה? כי זה פיצוי לעובד. כי זה פיצוי לאדם שכאילו עמל קשה. אז הפיצוי שלו זה שחר. שהשחר כאילו נותן לו נחת, נפש. לכן כתוב, יין ישמח לבב מה? אנוש. אנוש מלשון של האנושיות שלנו, הנפש שלנו, רוצה תמיד, אנחנו מתאבים לאיזשהו נחת, לויקיישן, לאיזה חופשה, לאיזה מסאז', לאיזה צימר, לאיזה חפלה, לאיזה ישיבה, לאיזה סעודה, ככה לפתוח שולחן. אז כשאדם מביא לחברו יין, אז היין הזה יכול לשמח אותו מאוד. על אחת כמה וכמה שאדם מביא לאביו יין שחר משובח, אומרים הפוסקים, דבר משובח הוא מאוד. זה דבר משובח. למה? זה נקרא להאכילו ולהשקותו. לכן שהתורה כותבת, אני בשיעורים הייתי אומר את זה, מה פעם היו שמים גיגית לאבא שנכנס מהעבודה, מים חמים, נגבים לו את הרגליים, אז אמרו לי, יו, ישן, פרימיטיבי. טוב, אני ממש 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 גאה שאני חושב ככה. המאירי כותב, הבאנו את זה, שמי הוא האדם גדול שמרחיץ פניו וידיו של אביו? אני אתן לכם עכשיו דוגמה, אולי לשם כך באנו ללמוד. היום אבא בריא. הוא לא צריך שאני ארחוס לו את הידיים ואת הרגליים. אז איך אני יכול לקיים את זה? איך אני יכול לקיים את זה? מה? מצוין, אהוב שלי. מצוין, אהוב שלי. זו התשובה. להביא לו את המגבת.
לשים לו את הנטלה. ויש דברים יותר מזה. להדליק לו את הדוד. ויש דברים יותר מזה. לקחת אותו לאיזה ספא צנוע, לאיזה בית מלון עם מנוחה, לקחת אותו לאיזה ים צנוע, להכניס אותו למים, להיות איתו, לתת לו קצת לנוח. זאת אומרת, כמה התורה רוצה שנהיה אנשים שעושים טוב להורים ולבני אדם? הם הכי חשובים מבני אדם. אני אומר, ריבונו של עולם, למה לא עושים שיעור כזה לילדים בבתי ספר? למה לא מלמדים בבתי ספר החולניים האלה, החילוניים האלה? למה לא מלמדים אותם שאבא זה אלוקים? למה לא מלמדים אותם שלא רק לטפל בהם שהם נצרכים? זה דבר גדול לכשעצמו. אלא לטפל בהם שהם עדיין בריאים. לשמח אותם זה... אתם יודעים, אמר לי פעם איזה רב אחד, פלוני, אמר לי, אם הילדים היו מתייחסים, תשמעו משהו ששמעתי שאני רוצה לשתף אתכם. אני שמעתי את זה שהייתי בשנה הראשונה של התשובה שלי לפני 15 שנה. אמר לי איזה מישהו משפט יפה. אני הולך למשפט הזה הרבה שנים. הנה אני אומר לכם גם אותו אני היום, בתור מי שעומד מולכם, לדרוש לכם. תזכרו את זה. אם היינו טובים להורים שלנו, בזמן שהם בריאים, אני מבטיח לכם שהם היו נהיים חולים פחות או בגיל הרבה יותר מאוחר בזכות שהיינו מכבדים אותם שהם היו בריאים. רק אנחנו נזכרים לכבד אותם ולטפל בהם אחרי שעשינו אותם חולים או גרמנו להם להיות חולים או שלא שימחנו אותם מספיק בחיים. כי אם היינו מסמכים אותם, מטפלים בהם, נותנים להם לנפוש, לנוח, לשמוח, הרי שמחה גורמת לאדם לנפש בריאה, ונפש בריאה זה גוף בריא, וגוף בריא זה אריכות ימים. אז אתה יכול להאריך ימים לאבא שלך בזה שאתה מכבד אותו. איך? שאתה מקיים את הדבר הכי פשוט בתורה, שזה כל מה שעשו לך שהיית קטן, עכשיו שאתה קצת גדלת ויש לך אפשרות, כוח ויכולת, תעשה אתה למי שעשה למענך. משהו שקשור לשיעור? נכון. אמת. מה? אמת, אמת. מעניין יהוד כאביו, כן, נכון. לכן, קהל קדוש, גם בעניין לרחוץ ידיים ורגליים לאבא ואמא, גדי, אז ילדים צריכים לדאוג לזה שלסגור לאבא איזה בית מלון, לסגור לו איזה צימר עם איזה ג'קוזי. יש לי בחור שאני מכיר אותו, שבנה בית בארצות הברית. וכשהוא בנה את הבית בחנוכת בית, זה בית שלישי או רביעי שהוא בונה. ואבא שלו גר בקונדומיניום. זה דירות, כן? זה נקרא קונדומיניום, זה דירות כאלה, בניין דירות. ושהוא בנה את הבית הרביעי שלו, אז בחנוכת בית הוא ריגש מאוד. והוא אמר שהבית הזה שייך לאבא שלי. אז אבא שלו עשה ככה, מה פתאום? אומר לו, כן, אני יש לי מספיק בתים לגור בהם ולנוח בהם. הבית הזה הוא לך, הבריכה הזו היא שלך, הג'קוזי פה הוא שלך, החדר סאונה הוא שלך, הבית הזה הוא בשבילך כדי שאתה תנוח בו כמו שנתת לנו שנים לנוח בזכותך. ואני רוצה להגיד לכם שהאיש הזה שגר בארצות הברית, חלקם יודעים על מי מדבר בארצות הברית, הוא אדם שאיך מישהו, פלוני אמר לי, בוכרי אחד בקווינס אמר לי עליו, אמר לי בזמן הקורונה ש-90% נפלו, הוא היה מה-10% שעלו הרבה יותר גבוה. כי כשאדם יש לו כיבוד הורים, כשהוא מעלה את מי שהביא אותו, אז הוא בעצם מחזיר לו טובה על טובה, הוא עם הכרת הטוב, והקדוש ברוך הוא, אם יש משהו שאוהב הכי בעולם, זה מכירי טובה עם הכרת הטוב. לכן, קהל קדוש, תלמונד, הנושא הזה הוא נושא מאוד רגיש, מאוד חשוב, מאוד יקר ערך.
נושא שבאמת, באמת, באמת, באמת צריך לדבר עליו יותר, כי כל פעם שאתה שומע את השיעור הזה על כיבוד הורים, אתה מגלה, איך אמר לי אתמול מישהו בנתניה, שדורש על כיבוד הורים? הוא אומר, היית פה לפני 11 חודש, אני בעצמי דורש, ואתה לא יודע בדרשה של 20 דקות שהיית פה לפני 11 חודש, כמה הוספת לי. ובן תורה, רב, צדיק, אתה אומר, שנים אתה לומד תורה ועוד הוספתי לך? מפה אומרת התורה שבכיבוד הורים תמיד אתה יכול להוסיף. אתה אף פעם לא יכול להמית. אתה אף פעם לא יכול לדעת הכל. וככל שתלמד יותר, תבין שאתה חסר יותר. וככל שתלמד יותר, תדע יותר. אז במיוחד כאן היום איתכם, רציתי כל כך, כל כך, כל כך לעשות נחת רוח להורים שלנו. לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. הצדיקה שפגשה אותי בכניסה, הילדים שלה, קברה נכד בגיל 4 חודשים, דום נשימתי בעריסה. ואתה שומע כאלה צרות, היא בעצמה אלמנה, נכון אתם? נכון? ואתה שומע כאלה דברים, גדי, ואתה אומר לעצמך, אנחנו לא יודעים מתי אצלנו בבית נאבד את האבא שיהיה בריא עד 120, את האמא שתהיה בריאה עד 120. אנחנו לא יודעים. אני פה לא רחוק מכאן, חיבדתי את גדי המתוק. היינו בשיבה של שרבי, ובשיבה של שרבי איש מאוד מתוק ויקר, משפחה יקרה בכלל, לך באופן אישי ובכלל באבן אבן, אבן יהודה. ראיתי אדם מבוגר, איש, אחד מצמרת משטרת ישראל, שיושב בשבעה עם דמעות בעיניים. ואתה אומר, בן אדם מבוגר עם שכל, יושב בשבעה של אמא שלו, אבא שלו, אבא שלו, של אבא שלו עם דמעות בעיניים. זה אחד הרגעים הכי כואבים. לא עלינו, לא רוצה לחשוב לחוות את זה עד שאני לא אהיה בן 100. אז הורים שלי הוא כבר בני 120, אז אני, שמה כבר אין מה לעשות, זה דרך העולם. אבל עד גיל 100 אני לא רוצה אפילו לחשוב על זה. אבל אני רוצה להגיד לכם שזה רגע שלא רק קשה לחשוב על זה. זה רגע שעם אנשים שאני עובר קרובים אליי, זה רגע שהכי קשה לעבור את זה. כי באותו רגע לא מעכלים. יושבים, הלכו הורים. אבל עוברים שנים, והחוסר הזה של אבא או אמא או זוג הורים, הוא חוסר שמלווה את הילד לכל שארית החיים. ואחד הדברים שאתה יכול לשבת עם עצמך רגוע אחרי 120 שלהם, זה שעשית למענם. כי אם לא עשית למענם ולא חיבדת אותם ודאגת להם, לא יהיה לך יום אחד רגוע אחרי 120 שלהם. כי המצפון היהודי לא נותן לך לשקוט ולשבת בשקט עם נחת. אם חס שלום חיללת את כבודם או ציירת אותם. ולצערי זה קורה היום המון והרבה. שהורים נפטרים וילדים שלא כיבדו אותם נשארים עצובים לא רק בלעדיהם, אלא עצובים מהזמן שהם היו חיים ועשו להם צער ולא כיבדו אותם. אז אחרי השיעור היום, ברוך תהיה, אחרי השיעור היום אני מבקש מכם, הורים יקרים, ילדים יקרים, צעירים ומבוגרים גם יחד, תנו להם כבוד. תסמכו אותם, תענגו אותם, תפנקו אותם, תהיו שם בשבילהם. זה הורים שאין להם תחליף. שוב אני אומר, רובם כמעט ככולם, לא כולם, זה אנשים שמוכנים למות למעננו, אלה אנשים היחידים שלא יבגדו בנו, לא ימחרו אותנו, לא יתגרשו מאיתנו, לא יתבעו אותנו בבית משפט, לא ילכו איתנו לאורחי דינים, לא יעשו לנו שיימינג ולא סטטוסים בפייסבוק, לא יחליפו אותנו בעד שום הון שבעולם. זה יחידים, זה זוג הורים. אל תמחרו אותם. יש לך אפשרות? תעזור להם. יש לך אפשרות כלכלית? תפנק אותם. יש לי בחור, אני חייב לספר לכם את זה.
אולי הוא יכעס עליי שאני אומר את שמו. אני תמיד נוהג להביא דוגמאות מהחיים, כי החיים זה הדוגמה האישית הכי טובה לאנשים, להמשך החיים. אני ראיתי אנשים בחיים שלי. ראיתי מישהו שממש לא סובל את אמא שלו. גדי, ברמה כזו שהוא היה קרוב אליי, אבל הוא לא סובל את אמא שלו. הוא אומר שהיא משוגעת ומדומיינת וחולנית. ממש היה אומר לי, אין לי כוח בשבילה. נשארת לבד, זה לא מעניין אותו. כבוד אליה, זה דבר שמכאן ההבדל היה שמיים ואי אפשר לתאר. ואתה יודע מה? כל עסק שהוא פתח, הוא תמיד נפל ונכשל. העסק הכי מצליח שהוא נכנס אליו, גם העסק הזה נפל. זה דבר שראיתי בחיים שלי. ומצד שני, יש לי בחור שאני כן רוצה, יש לי הרבה דוגמאות, אבל ככה, הקדוש ברוך הוא שם בנפשי, במוחי, דווקא לתת דוגמה הזאת על עודד דוידוב, בחור שאיבד אמא בגיל 12. ויש לו אבא שהוא מאוד אוהב, אבא שהיה שם בשבילו תמיד. והוא לפני כמה חודשים הציע לי הצעה שקשה היה לסרב לה. אמר לי, אני כל כך אוהב את אבא שלי. אני כל כך מכיר טובה לאבא שלי. אני מספר לכם את זה ויש לי דמעות בעיניים. שהוא עכשיו בלי עבודה. ואני רוצה בלי שהוא ידע לסדר לו עבודה. אני אשלם את הפרנסה. אתה תגיד לו שאתה משלם. אני אתן לך תשלם לו. אמרתי לו, מה, איך? תן לו להיות הנהג שלך. אמרתי לו, עודד, בא. אמר לי, כן, הרב, יהיה לך נחת, תוכל לשבת באוטו, ללמוד. תחזק אותו בדרך. אתה יודע, אני במחשבה הראשונה, קודם כל, זה כן, ברור מה, באהבה. מחשבה שנייה, אני יודע שאבא שלו יהיה... זה ישחק אותו. אחד הדברים הכי קשים בעולם זה נסיעות. זה רבי נחמן כותב מטלטלין. זה הטלטול. זה מעייף, זה שוחק. אני הבאתי לו את התשובה שלי לגבי הדבר הזה. הסברתי לו גם מה אני חושב. הוא קיבל את זה. בהבנה ובאהבה כמובן. אנחנו לא רק רב תלמיד, אנחנו חברים בנפש, בנשמה, כמו שאני עם הרבה, כן? גדי, אתה מכיר על בשכה כמה אני חבר, משתדל להיות קודם כל נאמן, אוהב, ישר, משתדל. אני... והשיחה הזאת עד היום עם... זה הקסים אותי. זה, בוא נגיד בשפה שלנו, זה עשה לי את זה. אתה רואה איך ילד מוכן לעשות הכל של אבא שלו יהיה טוב יותר, שמח יותר, פרנסה יותר, רוחניות יותר, גשמיות יותר. כי בסופו של דבר אבא הזה לבד. ואיך ילד, בן 34, בן 35, כל היום בראש שלו זה איך לעזור לכולם, אבל איך להטיב עם אבא שלו. ואני אומר היום, יש ילדים שהדבר האחרון שהם חושבים, לצערי זה איך להטיב עם ההורים. אז אם יש לכם הזדמנות כזו להאכיל את ההורים, להשקות אותם, לקנות לו בקבוק משובח, להביא אותו למסעדה טובה. אם אתה יכול להוציא אותו לאיזה מקום שיהנה, אפילו לאיזה חוף ים, שישתכשך שם קצת עם המים, לקחת אותו לאיזה סירת, לא יודע, מרוץ, או לא יודע מה, בכנרת או בראש הנקרה שם, לקחת אותו לרפטינג נער הירדן אצל משפחת גיגי היקרה, לתת לו קצת, לרחוץ אותו קצת את ידיו ורגליו במים. מים זה נפש, זה עושה נחת לנפש, מים זה כיף. כולם אוהבים מים, תראו את הילדים איך אוהבים מים. כל דבר תן לילדים מים, תן לו להשפריץ מים, לשתות מים, לזרוק מים, להיכנס למים, לא לצאת מהמים כל היום. יש את הבח שמו ליד. אתם חושבים שהמבוגרים לא צריכים מים? הם צריכים מים. בין שאנחנו משקים אותם, בין שאנחנו משחקים איתם, בין שאנחנו לוקחים אותם במקומות שיש בהם מים שהם ייהנו שם. אז מי שיכול אחרי השיעור הזה להכיל את הוריו, להשקות, לחסות, ושכתוב בתורה
לחסות, כולנו מבינים שזה להלביש אותם. תלמונד, שבח גדול לאדם שקונה בגדים להוריו. שבח גדול, ואני אומר לכם שוב כאן, כדוגמה אישית, לעולם לא חזרתי משום טיול בלי מזוודה שיש בה בגדים להורים שלי. ככה גם אני מלמד את הילדים שלי. לא בשביל שהם יעשו למעני את זה. כדי שהם יראו שככה צריך לכבד זה את זה במובן כיבוד הורים. היינו עכשיו במיאמי, אז לפני שבת קודש הלכנו לאיזה מול, לאיזה קניון, והיה מבצע ב-The North Face, ואמרתי, זה לאבא שלי, זה לאמא שלי. אבל היה כתוב שם, שהמבצע בתנאי שאתה קונה 4 חלקים, 4 פריטים. אז קניתי לזה מכנס שינה כזה של $9, ולבן שלי איזה מעיל, ואמרתי, יאללה, העיקר שלסבא וסבתא יהיה את הכי טוב שאפשר. כי זה הכבוד שלנו. הם מלבישו אותנו. אשריך שאבא שלך זקן וחסר ואתה עושה למענו. במקרה הטוב יצאת הכי בסדר. אבל יש הרבה יותר טוב מזה. שהוא עובד ויש לו כסף והוא מסודר. ועדיין אתה קונה לו, מלביש אותו, נועל לו נעליים, חסה אותו בגרביים. לא צריך להלביש אותו, הוא לא נכה. הלוואי שנגיע לרמה שאתה שם לאבא שלך גרביים. אבל יש הורים שאלת, אני לא נכה. אבל קנה לו את הגרביים. קנה לו איכות. תלביש אותו. תחסה אותו. תכניס אותו ותוציא אותו. על זה אומר התנא דבי אליהו, ככה לסיום השיעור. בפרק חפזיין אמרו, לא יראה אדם את אביו ואת אמו כשהם הולכים בבגדים בלועות, בבגד בלוי, אלא ילבישם בבגדים נעים, ומלביש כיצד? חייב להלבישם כראוי להם, ולחסותם מפני הצינה כראוי, ומשכיבם במיטה כראוי להם. תראה מה זה. אבא שלך יושן על מזרן לא נוח? אתה יושן על מזרן נוח? איזה מצפון יש לך? מיד דרך לקנה לו את המזרן הכי טוב. שהוא יתקשר יגיד לך, פעם אחת, שמה? איזה שינה הייתה לי. הרי אתה ישנת טוב בזכות אבא שלך. אתה ישנת לא מדמם בזכות אבא שלך. אתה ישנת אחרי שהאכילו אותך בזכות אבא ואמא שלך. אתה ישנת טוב. אתה ישנת בלי דאגות. אתה ישנת ששמו לך שמיכה בחורף, והיה לך מזגן בקיץ. אתה פעם חשבת על איזה מזרן אבא שלי ישן? אתה פעם אמרת עם איזה בגדים הוא לובש? אני כמה פעם אומר לאמא שלי, למה עם אותה חולצה את נמצאת? היא אומרת, אני לא אוהבת, אני אומר, לא, אני לא אוהבת זה. מה זה עם אותה חולצה? לא, אני לא רוצה, אני לא אוהבת. לא, לא. אתה נותן לה כסף ולכת קונה לנכדים. לא, אמרתי לה יום אחד, לא, יום, אני אקנה לך ותלבשי, אין להחליף, בלי החלפה. לא אוהבת, כן תלבשי את זה, חלס. מה, אני, יש לי תמונות בילדות שלי, כל יום שיש לי צילום, או כל תמונה שצילמו אותי פעם בכמה ימים, בגד חדש, עם תווית בתמונה. ואמא שלי תלך עם אותו בגד, איפה הכבוד שלי בתור בן? אז אם לא למדנו את זה, או לא לימדו אותנו את זה, בשביל זה שיעור תורה, בשביל זה הזמינו אותי לכאן, לפחות היום, לפחות למען המטרה הזאת. שההורים זקנים, זקנים, אז חייב לעשות את זה. מה יותר גדול, החייב או הזכות? אם אני חייב, מה יותר גדול, שלא הייתי חייב ועשיתי? או שאני חייב ואני עושה? אני חוזר על השאלה. עכשיו אני חייב, אין ברירה, ואני עושה, אשראי. או שאני לא חייב, ויש ברירה, אבל זה זכות גדולה לעשות. מה יותר גדול? הזכות הגדולה. למה? כי אם אני חייב, אז אני חייב. אבל יש לי זכות, למרות שאני לא חייב ואני עדיין עושה, זה דבר ענק. ומי שעושה עם הוריו, כן, אז הוא בעצם נקרא בעל צדקה. אתה אדם שעושה צדק, אתה עושה צדקה עם האנשים שהכי ראויים שתעשה איתם את הצדק הזה, ובזה צדקה, צדק, זה אותיות צדיק. ובזה אתה צדיק. בזה שאתה עושה למען הוריך. ותאמינו לי, לא דיברנו היום גרם מטונות שיש מה לדבר בנושא הרגיש, החשוב והיקר ערך הזה. כיבוד אב ואם,
שזה... אני לא יודע אם יש משהו יותר שהשם אוהב שאנחנו עושים יותר מזה. אין לזה הגדרה. באמת שאני לא מוצא לזה הגדרה עד היום. כמה זה דבר ענק. לכן קהל קדוש, לפחות לשיעור הזה היום ממה שלמדנו, ואני אסכם את השיעור. כיבוד אב ואם במעשה למדנו היום. ומעשה לא רק בזמן החיוב שאין ברירה והם חולים בער על ערס דווי במיטה, אלא היום שההורים שלכם בריאים. ההורים שלכם עדיין חיים. נושמים, הולכים, לא נכים. תעזרו להם. סמכו אותם. תעשו בהם את הפעולות שהם עשו איתכם. שככה הם סימכו אתכם וגידלו אתכם. וזה תאכילו אותם, תשקו אותם, תזמינו אותם, תזמינו להם, תקנו להם, תוציאו אותם, צמחו אותם, תהנגו אותם, תלבישו אותם, תקנו להם בגדים, תחסו אותם, תוציאו אותם ותכניסו אותם, תנהגו להם, תקנו להם, תקדישו להם. אני בטוח שאת זה לא מלמדים בבתי ספר שהם לא תורניים. היום ברמת גן יש ליצנים, אימח שימם, שעומדים וזועקים כנגד ישיבות, כנגד תלמודי התורה, כנגד מקומות של מוסר וערכים. אני בטוח שאם זה היה מכללה של מוסלמים, או אוניברסיטה לערבים, או כנסייה של נוצרים, אותם בתונפים לא היו מעזים לפתוח את הפה שלהם 5 חודשים לפני הבחירות, כי היום לדבר נגד דתיים זה עוד מנדט. לדבר נגד חרדים זה עוד קולות. לדבר נגד אנשים חובשי כיפה וכיסוי זה הערצה של השמאל שיוסיף לך ויבחר בך. אבל תאמינו לי, לעתיד לבוא, וזה הדור שלנו, דור של משיח, אנשים אוספים קולות, אוספים מנדטים, אוספים שם, אוספים מעמד, על ידי שדורכים על הדבר היקר ביותר, וזה תורת ישראל. וזה מה שנאמר, חוצפה יסגה. זה מה שנאמר, מלכות תהפוך למינות. היום המלך הוא מי שדורך על התורה. היום המלך הוא מי שמוכר את התורה. היום המלך הוא מי שרוצה לסיים תלמודי תורה. היום המלך הוא מי שבז לדומי תורה. היום המלך הוא מי שמפגין נגד בני התורה. היום זה המלך. אבל יש מלך אחד שעוד מעט ידרוך עליהם ויפיל אותם. בדור כזה עגום, אנשים יכולים עוד להקשיב לשטויות שלהם עם מגפון, לעמוד ולצעוק ולזעוק, שכל הזעקה היא לא מוסרית, לא ערכית, לא עניינית. היא נטו שנאת העם היהודי ותורת ישראל, ועל זה הם בונים שם, בונים מעמד, בונים מלכות, נבחרים לראשי ערים, רק על ידי מסר אחד ברור, רק לא דתיים וחרדים, רק לא תורה בישראל. ואני שואל אתכם שאלה אחרי השיעור הזה, אחרי שיעור כזה, שלא נגעתי בגרם אחד מטונות, רק על נושא אחד, יקר ומיוחד, כיבוד הורים, מה רע בתורה הזאת שהם לא רוצים? מה כל כך מפריע להם? מה כל כך קשה להם? אבל זה ערב רב שבתוכנו. זה השונאי דת וישראל שקמים עלינו למחוק אותנו. ותאמינו לי, אני לא מפחד מג'יהאד, ולא מחמאס, ולא מנסראללה, ולא מאבדאללה. אני מפחד מהם. אני חושש מהם. לכן אני אף לא חושש לדבר עליהם. כי אם אני יחשוש מלדבר עליהם, בסוף עוד נאמין להם שמי שהורס את המדינה הזאת, זה אנחנו עם הכיפה זקן שהכיבוד הורים אצלנו רם וניסה.
אם אני אפסיק לדבר על זה כי יש אותם, אז הם ינצחו בזה שבעצם לא יהיה אותנו. ועל זה אני לא מוכן לשתוק. קהל קדוש, שלא תשתקו גם אתם. כשאני רואה אדם שבז לתורה, אוטומטית אני אימח שמו. אין לי בעיה שהוא מחלל, אין לי בעיה שהוא לא שומר, כואב לי בשבילו. אני חס עליו, אני אתפלל עליו. אבל אם לך קשה ואתה לא רוצה ואתה לא שם, תשאיר לעצמך. אל תגרור אומה שלמה אחריך. להיות מתונפים כמותך וכמו ילדיך, שגודלים לתת מוסר, תת ערכים, תת דרך ארץ. בכותרת אחת, בלי תורה. ועל זה צריכים להילחם, ונילחם בכל שיעור ושיעור. בזה שמלמדים עוד מוסר, עוד הלכה, עוד דברי תורה, עוד ערכים, עוד, כל שיעור, עוד שעת שיעור. בזה כל אחד ואחד שיושב כאן, שמזמין שיעורי תורה, שקורא לנו לבוא לדרוש דבר תורה, בזה הוא בעצם נלחם מאחרוני הנלחמים על התורה, כי מעטים ילחמו עליה בדור של עקבתה דמשך. מעטים ילחמו על התורה. ואיך אני אלחם עליה? בזה שאתה תגדיל תורה ותאדירה. בזה אתה נלחם עליה. ואת זה עושים טוב מאוד אלה שבאים לשיעורים, קוראים לשיעורים, מזמינים שיעורים, תומכים בשיעורים, שעדיין משאירים אותנו שפויים נורמליים, פרימיטיביים, שיודעים מה זה הורים בחיים. והורים זה לא כספומט, הורים זה לא אשראי, הורים זה לא ויזות, הורים זה לא חייב לי, הורים זה לא נתן לי רק 40 ים תונף, הורים זה לא משנה מה הוא עשה בשבילי, הוא עשה את מה שהוא יכל, ואני אעשה למענו גם את מה שהוא לא יכל לעשות למעני. זה ילד טוב, זה בן תורה, זה בן אלוקים, זה אחד שמקיים הלכה ואין יפה כהלכה. ומי שרוצה לדרוך עליה או לא רוצה מדינת הלכה, יימח שמו, יאבד זכרו, השם ישרוף אותה מעל האדמה הזאת עוד היום, אמן ואמן. קהל קדוש, כמו שאמרתי, מישהו נפגע מה שאמרתי, מקווה שהוא נפגע בול. אני מודה לכם שהזמנתם אותי, מודה לכם שזיכיתם אותי לדבר על נושא, ששוב אני אומר אחרי שדיברתי עליו, צריך לדבר עליו יותר. צריך להביא ממנו עוד. לא רק על הדוגמאות שהבאנו היום מתוך פסוק או שניים שלמדנו היום ביחד שעה. צריך לדבר עליו ביותר תמיד. כי בסופו של דבר בזכותו אנחנו נצליח, ואם נתמיד, אנחנו נהיה מוצלחים בחיים. אנחנו נזכה לכל הטוב שבעולם בחיים. כי מי שמכבד הוריו, הקדוש ברוך הוא מאריך ימיו. לא רק מאריך ימיו, אלא יראה בטוב ובנעימים. קהל קדוש. תלמונד, תודה ששמעתם אותי. אני מודה לך שהזמנתם אותי. לכן תודה שקראתם לי לכאן, תודה שהייתם שותפים להוצאות הארגון והערב הזה, תודה שבזכותכם, בזכות אנשים כמוכם ששותפים בארגון, בהוצאות הארגון והערב, יש לנו את הארגון המתוק והקדוש הזה לשם שמיים, אמונתך בלילות, שנותן לכל אלה שנמצאים בחושך או ירדו לחשיכה, כי אנחנו בימי חשיכה, חשיכה כזאת שבמצרים לא הייתה, עדיין בחושך, בקושי, להמשיך להישאר נורמליים, יציבים, ונאמנים למי שאמר והיה עולם כנאמר, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. שתמיד נשאר מאמינים, גם שקשה בחיים, גם שחשוך. תלמון, שלושה דברים. אחד, תודה שבאתם. תודה שהזמנתם אותי. השיעור הזה כולו מוקדש ל... עילוי נשמת? מה עוד פעם? יצחק משה. ין יצחק משה בן רחל, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני מודה לכם שוב. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לתלמונד או לכל מקום בארץ, בעולם, בסביבה, בבית, בבית כנסת, כל מי שרוצה להזמין שיעורי תורה בכל נושא שאני אתבקש, כמו היום שהתבקשתי, או בנושא שאני אבחר, וכל זה יהיה מוקדש להקדשה שאתם תבחרו כמו שבחרתם היום, להקדשה אחת או כמה הקדשות, בין לעילוי, בין לרפואה, בין להצלחה, בין לכל הקדשה והקדשה. באהבה גדולה אפשר להזמין שיעור תורה במספר 052-977-1033, אני אחזור. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033.
מה הייתי עושה בלעדיך היום? שר המשקים. תודה רבה רבה לכם. דבר שני, יש לי שיעורים באזור שלכם. נתניה, כפר יונה, אבן יהודה, פרדס, איך זה נקרא פה אצלכם? רעננה, כפר סבא, לא, פרדס חנה לא. מי שרוצה להיות מעודכן תמיד באזור הזה, אז יש לכם אפשרות להיות מעודכנים מתי אני נמצא. תמיד תקבלו הודעה שאני מגיע יום לפני או באותו יום, שאני באזור שלכם ברדיו של איזה 10 קילומטר, יש לנו תוכנה מיוחדת שמזהה על פי העיר שאתם רושמים בהצטרפות. אז מי שרוצה להצטרף, ישלח הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם, עיר, ונצרף אתכם לעדכונים אצלנו בארגון כדי לדעת מתי הם מגיעים. המספר לעדכונים הוא 050-63-222-663. אני אחזור לעדכונים 050-63-222-663. קהל קדוש, ברוכים תהיו תל מונד. בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.